זה היה יום נוראי. יום שבו שום דבר לא הצליח לי. בכלל זה היה חלום. טוב, אני לוקח את זה. קח את זה. איפה הכס כדור? מה צריך בלי כדור? נעשה ככה. הופ, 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 הופ. הופ, הופ. למה כל דבר נופל? בוא נקרא טיטוס. למה אני לא מצליח לפתוח? טוב, יאללה. קח את זה ככה. נסמור על הדרך. די, זה אצלי. טוב, בוא ניכנס. וואי, למה הציטוס נפל לקערה? למה הציטוס נפל לקערה? טוב, אני לא רוצה את זה כבר. אני משחק בפורטנייט. אוי, מה זה? כל היום רודפים אותי מפלצות. טוב, אני חייב לגמור גרביים כבר. שנייה חברים, אני גורב גרביים. וואו, מה זה? למה גרביים נופלים? טוב, די, אני לא יכול. מה, אני כבר לא אגרוב גם גרביים? וואי, אני לא יכול. לא לגרוב גרביים. כל דבר נופל, אני ארים אותו. נכון שזה הרמתי? זה כבר הרמתי. אני לא יכול כבר. אני חייב לדווח למשטרה. אני אקח כריות ליתר ביטחון שלא יראו עליי את הרובה. וגם זה נופל. לא, אני אקח רובה. לראות עליהם בחזרה. חד. טוב, יאללה. וגם זה נופל, אני לא יכול. זה נופל לי מיליון פעמים. בוא ננגן בחישוב בגיטרה. רק שלי. וגם הגיטרה נופלת. לא, זה לא נעים לי, ולכן אני חייב לדווח למשטרה. עם טאפוטיפס. אבל עכשיו זה נופל לי מהיד. טוב, אני אקח את זה. שלום, הגעתי למשטרה. זה